עדי גולדשמיט, בן ה-11, חולה במחלת הדושן, והטיפול התרופתי לא הוא זקוק, מגיע ל-80 אלף שקלים בשבוע. אתמול נערך אירוע התרמה גדול בבאר שבע, בהשתתפות ראש העיר ושחקני הפועל באר שבע. שלום לעדי וזיווה גולדשמיט. אהלן. אז ספרו לי על אירוע התרמה המרגש שהתקיים אתמול למען עדי. אתמול התקיים אירוע התרמה באולמי אגמים בבאר שבע. בשביל החמוד הזה. בעצם לעדי יש דושן, שזה ניוון שרירים, ויש תרופה שיכולה לעזור לו, שעולה סכום הזוי של 80 אלף שקל בשבוע. ואתמול בערב היה מחווה מדהימה, אני אפילו לא יודעת איך לתאר את זה. פשוט קבוצה של אנשים מדהימים שיזמו, ארגנו והרימו ערב מדהים מדהים. היו ראש העיר רוביק דנילוביץ', כבוד הרב חיים יוסף בצרי מעמותת בית יוסף, היה משה פרסטר שפגש את עדי והתאהב בו ובא גם לתת כמה דקות, היה ישי ריבו הזמר, והיו כל שחקני הפועל באר שבע. היה פשוט מהמם. כן. איך מתחילים בכלל לחשוב על גיוס כל שבוע של 80 אלף שקלים? שאלה טובה. שאלה מצוינת. זה... האמת, לא ידעתי למה אני אכנס כשהתחלנו, אבל ידעתי שאני חייבת שהילד הזה יקבל את התרופה הזאת. ויש לנו מזל אדיר שיש סביבנו הרבה אנשים טובים, מדהימים, שעושים ימים כלילות כדי לעזור לנו. ויותר מזה, יש הרבה אנשים שמשתפים, תורמים, מפיצים, באים. אני לא רוצה להישמע חמדנית, אבל זה עדיין טיפה בים, כי הסכום הוא ממש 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 משוגע. כן. זה עדיין כן חשוב לנו. כן, אני מניחה שהייתה לכם באמת תקווה שהתרופה תיכנס לסל התרופות, אבל היא לא נכנסה בסופו של דבר. נכון. כן, האמת ש... ממש ממש קיוויתי, כאילו הגענו ככה לישורת האחרונה בסל התרופות, וכל כך קיוויתי שאת הערב הזה נוכל להקדיש לאיזה מטרה חשובה אחרת ולא לנו. כן. כי הדבר הכי נורא בעולם זה לאלץ לבקש כסף מאנשים. כן, עדי, איך באמת הרגשת אתמול באירוע כשהצלחתם לגייס את הכסף? זה היה מאוד מרגש. מלא אנשים באו ו... זה היה מאוד משמח. כן. אנחנו באמת נשלח לך מכאן, עדי, רפואה שלמה, זה באמת מחמם את הלב, לפחות לשמוע על מקרים כאלו מעודדים של התגייסות ועזרה הדדית. תודה רבה לכם. תודה. מקווה שיהיו עוד כאלה. תודה רבה לכם.